מאחר, הוא מקלל, הוא מרביץ, אני מסתכל על מכלול ההתנהגויות ואני מבין שיש פה קשיים רגשיים. אני אומר איך אני עכשיו עובדת על מיומנויות רגשיות שמסתירות את החסמים האלה, ואני מסתכל בעצם פה על תהליך. עכשיו, ככל שעולים בפירמידה, זו תגובה שדורשת יותר זמן, יותר מאמץ, והיא ממוקדת בתלמיד ולא בצרכים שלי בתור מורה עכשיו להשיג למידה. עכשיו צריך לקחת המון לא אין ילד רע, יש ילד שרע, לא מכל להתחיל... נכון, מסכימה איתך מאוד. אין ילד רע, משהו רע, משהו נזיק לו, זה בית, זה חברה, זה משהו כלכלי. הוא הכי סובל לכולם. נכון, ככה הוא טוב זה לקרא. שימה יפה, זה נכון, זה משהו שכל הזמן לידלתי כולנו נאבץ את החלב. אם אנחנו נבין את הילד מאיפה הוא בא מהקושי שלו, אז אנחנו נוכל להכיל אותו רגע. גם אין מורה רע, יש מורה שרע לו, וגם אין מנהל רע, תאמינו לי, יש מנהל רע. הדלת שבכיתה פתוחה, אתה רואה? אוקיי, בנות. והדבר האחרון זה תגובה שהיא ממוקדת לצמיחה. זאת אומרת, לקחת את התכונה של הילד, שהיא נחשבת בינינו באותו רגע בתכונה שלא עוזרת לו, כמו היפראקטיביות, ולהצמיח אותו, לקחת אותו לשיעורי ספורט, לתת לו תפקידים, ולקחת את הילד הפקחן בכיתה, ולהפוך את התכונה הזאת. כל הנושא של תפקידים במפתח התמסמס לחלוטין. כי אולי בכיתות הנמוכות, כבר במפתח הלב אמרו מכיתה א' עד ו' חובה. אצלנו זה התחיל ככה בכל תנועה רמה, וזה נגמר בכל ענות חלושה. ותדעו לכם, כל הנושא של לתת תפקיד, זה כבר לא פרישה, ולצערי, רק בחינוך המיוחד, ורק בכיתות הנמוכות, שוב אנחנו חוזרים לכיתות הנמוכות, שם יש מודעות מאוד מאוד גבוהה למחנכות. ככל שעולים בגיל, הכל הולך ומצטמצם. אז אני מבקשת, תפקיד לכל תלמיד ממש ממש יעזור להפיג את האלימות. לשנות את זה מדרכי חודש. כן, אבל קחו את זה לתשומת לבכם, פשוט מורות צריכות להתאמץ קצת, אבל לא כולן. אוקיי, למשל תלמיד שפקחן, להצמיח את התכונה שלו למשפטים, להיות במועצת תלמידים, לתת לו לשחק בסימולציות בכיתה של פקחנות, כאילו לקחת את המוקד החזק, בדיוק להעצים אותו. את ההתנהגות המאתגרת שלו. כן, בדיוק. נקודות לחיזוק ולהפוך את זה למוקד כוח. זאת אומרת... קוראים לזה בפסיכולוגיה, דיסוננס קוגניטיבי, שאתה גורם לאדם דווקא לקחת את הדבר שהכי חזק אצלו, לתאר לו, קוראים לזה דיסוננס קוגניטיבי, זה מבוכה רגשית. זאת אומרת שאתה מבלבל את האויב, שאומרים, אתה בעצם לוקח את זה ואומר, אתה יודע מה? הנה אני הכי מפלפלתן וקשקשן וזה מפריע לך כל השיעור. אבל הוא יודע לדבר נורא, נכון? אז את אומרת, אתה יודע מה, יוסי? אתה מהבעיה כל יום, סוף יום, אם תדפק הכל, 10 דקות אני נותן לך במה. ההוא בהלם, אתה תכין לנו נושא הכל, ואז אתם רואים שכל היום הוא מחכה. אז קוראים לזה מבוכה קוגניטיבית, ואז הילד בעצם, לאט לאט אתה משנה לו דפוס מחשבתי. הסרת חסמים. בעצם תגובות כאלה של הסרת חסמים וצמיחה, הן מסייעות לתלמיד להיות אדם טוב ומצליח יותר, ובעצם לצמוח. טוב, בעיות משמעת. מה לא לעשות? במהלך המצגת הזאת אנחנו נראה קטעים מסרטון שנקרא כשהסימונים נופלים. זה סרט מעט ישן, אבל מאוד חזק, זה מרצה בשם ריצ'רד לבוי. אז אני מבקש לכם להביט ולזכור שתי שיטות שהוא אומר למה לא לנקוט בהן. ראיתי את זה. ההרצאה שלו של שעה, נכון? ראיתי את ההרצאה. מה שאת שלחת לנו אז? זה טוב. כן. ממש אהבתי. שלא כתוב. תגלי לי את זה. שלא מובן. שימי את הרמקול עליו. I would be willing to bet, I can sell over 400 schools now, I would be willing to bet that if you use time out of your school, you possibly use it in the I
3 schools in the United States that use timeout correctly. People use timeout to isolate kids. Most schools use timeout as a punishment. Do you know that timeout was never designed to be a punishment? If you look back into the behaviorist literature in the 60s and 70s, timeout was never meant to be a punishment. Timeout was meant simply to be this: to take a child who's receiving positive reinforcement for negative behavior and put him in a situation where he's receiving no reinforcement for negative behavior. It's not supposed to be a punishment. The child is sitting at the reading table during reading class, and he's kicking everybody under the table. Everyone's laughing, they think that's real funny. He's receiving positive reinforcement for negative behavior. You say, John, please leave the table and go sit over there in the corner, where you are receiving no reinforcement for negative behavior. That's all it's supposed to be. But many schools use it as a punishment. This is one practice I love that I see at schools. Go in the corner and come out when you think you're ready. Folks, he's totally out of control. He's disrupting your class. He's disrupting the dinner table. What makes you think he's going to make a good judgment in terms of when he's ready to come back? If you send a child to the corner, if you give your child time out, you decide when he comes back. You make that decision. I mean, in the NHL, when there's a penalty on the ice, they don't say, now you go in the penalty box and you come out when you think you can behave. Bottom line is you're in there for 3 minutes. That's it. You don't come out for 3 minutes. That's the way. If you're going to use time out for kids, you're going to isolate kids, you should decide. And only you should decide when they come out. See, a lot of people using forced apologies with kids. I don't like forced apologies. I want you to go tell Johnny that you're sorry for what you did. If he's not sorry, you're asking him to lie. I will remind a child who owes someone an apology that it might be a good idea to apologize. But no, forced apology is not a good idea. Sarcasm, be very, very careful. Our kids don't understand sarcasm many times. They're extremely literal. They have difficulty with what we call figurative language. They're extremely literal. Be very, very careful with sarcasm. And if you decide to be sarcastic with our kids, you better be ready to take it back. You better be ready to take some sarcasm from them. I know a lot of teachers who are very free with their sarcasm when they're dealing with kids, but they don't like them being sarcastic with the teacher. Well, the door swings both ways. And the bottom line is what happens many times is you will say something sarcastic to a child, and he can't think of anything to say to you to the superintendent of schools. So sarcasm, not a good idea. Taking things away from kids, confiscating goods. I know so many teachers that take great pride in the fact they pull over the middle drawing right away. But he thinks of something great about 2 weeks later, and he says it to you while you're standing in the corridor. They've got all these chattering teeth and squirt guns and all these things they've taken away from kids. Not a good idea. Not a good idea. You see, the research very clearly shows us, research done by Kohlberg and his people, that children learn their morals and values based on what they see us do, not based on what we tell them to do. Children learn their morals and values based on what they see us do. If you're a 5th grade teacher who takes things away from kids, please don't be surprised if you find him going down to the 2nd grade taking things away from those kids. He learned that from you. You always give the child an opportunity to get it back. You just make it more restrictive. Here's what I recommend. Jane brings in a toy, and she's playing with a toy that's distracting the class. I say, Jane, give me that toy, and I'll give it back to you at the end of class. At the end of class, I say, Jane, here's your toy back, we'll bring it again. She brings it again. A couple of days later, Jane, I'm going to take that toy away from you, except this time, instead of giving it back to you, you have to come and get it back for me after class. You have to remember to come and get it for me. It's going to be a little bit tougher to get it back this time. She comes to get it, brings it in again. Jane, I'm going to take this down to the principal's office. You're going to go down to his office to get it back. Brings it in again. Jane, I'm going to take this away, bring it to the principal's office. Your mom or dad are going to have to come and get it back. But you're always giving the message, it belongs to you. And it would be stealing to take it away from you. So you're always going to have a chance to get it back. It's just going to be a little bit tougher each time. Cheap shots are real questionable practice. I hate people who do cheap shots. Kids, difficult kid to deal with, I'm sure. And she said, Charlie, I was absent yesterday. You had a substitute. Did you behave with the substitute? Charlie said, yes, I did. The teacher said, no, you didn't. I've got a whole list of things here that you did wrong. You know, you stuck the gerbil in electric pencil sharpener, and you hit the chalk, and you gave a different name, and you stole the plan book. And the kid is looking at the teacher and thinking, why did you make me lie to you? Why didn't you
tell me what you knew. See, that's why I call it cheap shot. I mean, did that teacher actually think the conversation was going to go like this? Gee, I was absent yesterday, Charlie, and you had a substitute. You good for the substitute? Did she actually think the child was going to say, well, as a matter of fact, I wasn't? And I'm quite surprised you didn't report me on this. I made a list of things. I made a list of my various transgressions here, and I think I should be severely punished. Of course he's not going to tell you the truth. He doesn't think that you know. So by setting up a cheap shot, what you're doing is you're asking the child to lie. And the last questionable practice is one I feel very strongly about, imposing school tasks as punishment. I know, I've heard teachers say, the student was so bad in class today, you were so disruptive, I'm going to make you read an extra chapter in the literature book. What are we saying about how we feel about literature? זה השיעורי בית של הרגע האחרון. אבל זה יפה, תביא לנו את זה בהזדמנות מלאה. כן, אישור ואז מורות אוקיי, רק אני אסביר לכם משהו לגבי הציניות. אוקיי, אז מה הוא אומר בעצם לא לעשות? לא להחרים, כן, להחרים. לא לגרום לילד לשקר לנו. לא, להחרים, אבל החדר של הילד זה לא להשתמש בציניות. עכשיו בחדר של היועצת יש המון מקום, לשים את כל ההחלמות. לא להשעות גם. תפתח בסטה כנסקה. כן, לא לתת לתלמיד את השליטה. לגבי הציניות, יש לי חברה טובה שהבן שלה יובחן כבעל לקות למידה, והיא יום אחד אמרה לי, סלית, אמרתי לו, אתה לא תסגור את החלום, תסגור, אבל לא סגר. באתי אליו, אמרתי לו, אתה תשלם על זה ביוקר. אז הוא אמר לה, אמא, אבל אין לי ארנק, אין לי כסף, אז תשלם. לא מבינים את הציניות, את הדימוי. אוקיי, אז באמת פסק הזמן, החרמת חפצה, התנצלות כפויה, לא לקפות, התנצלות כאיזה שקר. לנסות לא להשתמש בציניות. מה לגבי ענישה קולקטיבית? מי פה בעד ענישה קולקטיבית? ילד, 2, 3, עשו משהו לא בסדר, להעניש את כל הכיתה. אתה מעניש את השוואה על בכפות. גם על אם יש גיבוי של מעשה מכל הכיתה. זה תלוי מצב. אוקיי, אז בעצם פה בסרט, אני אראה את זה אולי רק בסוף. הוא אומר, אנחנו המורים אחראים על המשמעת של הילדים בכיתה. המשמעת היא בידיים שלנו. אני לא יכול לתת לתלמידים להיות אחראים על התנהגות של ילד אחר. הוא אומר, לא להעניש קולקטיבית בשום פנים ואופן, כי אז זה אומר, ילדים, דני עשה ככה, אני לא מסוגל להתמודד איתו, אתם צריכים לטפל בו. בעצם זה מה שהוא אומר. אתם תענשו. בגלל פעולתי צחקתי, כי כשאתם... למשל יש הפרעה מוגזמת שהוא ילד זרק משהו אמורה. הוא צוחק, הוא באמת, כי זה היה באמת מצחיק. אבל את לא יכולה לשמוע כאילו גם על זה שהוא צחקי. זה מה שאני אומרת, אתי. כן, זה בדיוק מה שאני אומרת. גם לנו קורה, גם מי שנופל ברחוב, לא תסבך. כן, נכון. מה שהוא אומר, לא לעשות ענישה קולקטיבית, הפוך. לעשות תגמול קולקטיבי. יש לכם ילד שהוא בעייתי. עשיתם לו תוכנית עיצוב התנהגות. הוא עושה איזה מעשה טוב, תעצימו אותו. תגידו, וואי, אתם יודעים, היום, בגלל שדני היום לא איחר באף אחת מההפסקות, כל הכיתה בסוף היום יוצאת 2 דקות לפני להפסקה. תחשבו על הילד הזה, הוא אותו רגע משהו, זה גם דיסוננס, כאילו, נראה לי שפתאום הוא מרגיש מועצה. עוד תגמול קולקטיבי, שמשהו שאני מאוד אהבתי. תגמול קולקטיבי, משהו שמאוד אהבתי לעשות בכיתה, זה לקחת צנצנת, אוקיי? עם הגדולים אפשר גולות, עם הקטנים חרוסים, ולהגיד לילדים, היום זאת הצנצנת של ג' 3. אני מסיימת את הפס עד לפה. כל מעשה טוב של מישהו שאני רואה, אני שמה לו חרוז אחד. אם תמלאו את הפס הזה, בסוף אני נותנת לכם לראות 3 דקות פספוסים, או 3 דקות סרטון בנושא של איזה משהו לימודי, או 4 דקות לפני כן לצאת למגרש כדורגל, לשחק בכדור. תאמינו לי שאתם חוסכים כל כך הרבה זמן בטיפול בעיות משמעת, שזה לא נורא 5 דקות האלה האחרונות בסוף היום. נכון. כי אז פתאום, דני, כל הכבוד, יוסי, כל הכבוד, וואי, אתם ממלאים, יש שם קולקטיביות, יש פה משימה שכולם מתגייסים אליה. אז לא ענישה קולקטיבית, תגמול קולקטיבי. אוקיי. זה כמו שלילד נותנים מספר כוכבים מתחילת היום, ואומרו לו, אתה צריך לשמור עליהם. זה בהרבה יותר טוב לשלם. יש לך את 100, אתה צריך לשמור עליו. אוקיי, בספר הזה, בפרק האחרון, הוא מציג כלי. מה הוא כלי? כלי טיפולי. זה בעצם זה לא, סלית, אני לא שומעת. אבל לא, קצת סבלנות. עוד מעט יוצאים לאוכל, אני יודעת שאתם רואים עוד, אבל תנו לו את הכבוד, לא ראוי. כלי טיפולי
זה סדרה מובנית של פעולות. זאת אומרת, אחרי שאספנו מידע על הילד הזה, אנחנו מתכננים רצף של פעולות באופן שיטתי ומאורגן מראש, כשיש לו מטרה לטפל בהתנהגות מסוימת של ילד. לכל כלי יש עיקרון. איך אני עובד?